בית הקברות סנהדריה שבירושלים הוא אחד המבוקשים בארץ, למעטים מיוחסים שבידיהם היכולת הכלכלית שמורה הזכות להיקבר שם. רוני כנפו מביא פרטים על השיטה היצירתית של חברה קדישה להתמודד עם מצוקת הקברים. גדל והתקדש מרבה. בית מועד לכל חי. הרי בסופו של דבר כולנו נגיע לשם. בית הקברות סנהדריה בירושלים הוא אחד מבתי הקברות המבוקשים ביותר בארץ. חלקות ספורות עוד נותרו שם, וחברה קדישא מחפשים פתרונות יצירתיים להרחבת המלאי. פה היה גדר. פה היה גדר שהולך עד הסוף. בתוכניות שלהם גם מראה תוכנית שיש פה גדר, הכל מסודר. אם אתה רואה את הסימן שחתכו עם מסור, הם רוצים להוריד את זה. גם את זה להוריד, כאילו לא מספיק שהורידו את הגדר, להוריד גם את הבטון הזה ולעשות, לא יודע, פה עוד קבר. בסמוך לחלקת הקברים האחרונה על שביל הגישה, החלה חברה קדישא לנסר בבטון כדי להכשיר קרקע נוספת לתמינה. וזאת, על פי הודעת העירייה, ללא היתר ואפילו גרוע מכך, ללא יידוע המשפחות שיקיריהם תמונים במקום. למה לך לבוא עם בגרים, לבוא לחפור פה ליד קבר? למה? בשביל מה? בשביל עוד כמה גרושים? למה? למה לא תבוא תודיע לי? למה כמו גנב אתה עושה את זה? מי משגיח על זה? לפני מותו ביקש אב המשפחה שכאשר ילדיו ילכו לעולמם בסיבה טובה, הם יתאמנו לצידו. בכך חשב שיוכל לנוח בשלום. כל זה גם קיבלו כסף מאבא שלי, דאג לקנות את כל זה. זה שלי. זה שלי בבוא הימים. זה שלי. אתה באת, מכרת לי, אמרת לי, זה הקבר, זה החלקה, יש פה גדר. למה לשנות? ברגע שהם חופרים 3 מטר, יכול להיות שברגע שהם יחפרו פה, כל העצמות מהקבר פה ישפך החוצה. מעבר לפן המשפטי של העניין, יש פה גם את העניין של כבוד המת, כבוד הנקברים התמונים שם. משפחת מלכן היא אחת הוותיקות בירושלים, ולמזלה יש לה את היכולת והאמצעים להשיב מלחמה למה שנראה כגחמה של הנהלת המקום. אם אכן הדבר נעשה ללא היתרים, ללא תוכניות, ללא אישורים, הרי שהדבר חמור שבעתיים. הדבר אכן נעשה ללא היתרים. ובימים אלה העירייה פועלת להפסקת העבודות המיידית. לנו לא נותר אלא לתהות כמה עבודות ללא היתרים עוד מתבצעות בשטח. שיהיה ברור, לא יהיה פה קברים, גם אם מישהו יקבר פה במקומו, לא יהיה פה קברים. מה שהיה יחזור להיות.